טוב רבותיי. שלום עליכם, מה נשמע? הכל בסדר? יופי, איך אתם? מודים להשם. יופי, בעזרת השם ממשיכים. שיעור לנוער, כל שבוע, יום רביעי, שעה 10:15 פה, בית כנסת קוממיות, כולם באים, בעזרת השם. כולם. למה? כי חשוב ללמוד תורה, בגובה העיניים. בגובה העיניים. האמת, עכשיו אנחנו נמצאים בפרשת חוקת. זאת חוקת התורה. נכון, הפרשה פותחת במצוות פרה אדומה, שהיא אבן דרך. בואו נצא מהמצווה של פרה אדומה, בואו נצא לדבר קצת על אמונה ודברים, אבל קודם כל, בואו נדבר על היסוד הזה. זאת חוקת התורה. נכון? זה אומרת, קודם כל בפשטות, התורה אומרת, אם אדם הוא תממת, אז הוא צריך לעשות עליו אפר מי חטאת, כן, מי חטאת שעושים מאפר של השריפה של הפרה, יש את הרצפט, את המתכון, פעם היו אומרים רצפט, זה מילה של פעם, את המתכון, יש אותו בתורה, והתורה אומרת, אבא, אתה מזע עליו ככה, זהו, נגמר. אגב, זה אחד מהסימנים של הגאולה, כך כתוב בזוהר הקדוש, שלעתיד לבוא, יתגלה הפרה אדומה תחזור, הטהרה תחזור, מנסים היום יש כל מיני עניינים, כל מיני חוות של אנשים שמגדלים, מצווה מאוד מרתקת ומעניינת, כן, יש גם בארץ, כן. ברמת הגולן יש מישהו שמנסה, הביא כל מיני זן מיוחד מחוץ לארץ, אבל היסוד הוא שיש פה איזשהו דבר מאוד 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 פלאי, שאי אפשר להבין אותו, חוקת התורה, כן? אומר התרגום אונקלוס, מי זה אונקלוס? היה גר, כן, היה גר. חכמינו אומרים בגמרא, שכשאונקלוס הגר כתב את התרגום, העולם מזדעזע כולו. משהו פחד פחדים, אונקלוס באמת היה דבר מאוד מאוד מפחיד וגדול. אבל כשאונקלוס מתרגם, מה זה זאת חוקת התורה? דע גזירת אורייתא. זה גזירת התורה. הקדוש ברוך הוא גוזר גזירות. הנה רמי, הגבאי שלנו, הביא לנו בירה. תביא, נעשה שהכל, נעשה זה. נעשה לחיים. אז זה גזירה דאורייתא. זו גזירה של התורה שהקדוש ברוך הוא גזר. עכשיו, מה זה אומר גזירה דאורייתא, כן? זה דבר שהוא מה? מה, התורה סתם נותנת פה איזה פטנט לטהרה, להיגיינה, לניקיון? לא, ברור מה יש פה. תודה רבה רמי היקר. השם יברך אותך. תתן פה גם לחבר'ה. סברי מרנן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מחר יש לי בסיס. משה, אני... נו מה, אז הנה, תשתה כוס קטנה של בירה, תקום יותר מוקדם. תישן יותר מוקדם. בסדר? טוב. למה? תשתה גם את הכוס קצת. אז אומר פה, כן, אומר האור החיים הקדוש, האור החיים הקדוש מסביר דבר מופלא. זה לברכה. רגע, אז גם אני אעשה איתכם לחיים. אבל אתה בטלפון, אתה מפריע לנו, רמי. סליחה, עכשיו אני יוצא, אני הולך. אני יושב באוטו עד שאתם תסיימו. לא, עד שיבואו כל 200 איש. דוד, גם אתה תגיד אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. טוב, אז... רגע, בצד השני יש לי עוד רב, הוא אומר. הנה הוא שומע אותך, דוד. מי זה? אשריך שהוא מתחיל לעשות להם את העבודה. אשריך, צדיק. אשריך. קדימה. אז אומר האור החיים הקדוש, מה זה חוקת התורה? מה זה זאת חוקת התורה? היית צריך להגיד, זה החוקה של הטהרה, או חוקת הטומאה, או חוקת הטומאה וטהרה. מה זה חוקת התורה? כן, מה זה חוקת התורה? מה זה הדבר הזה? אז אומר האור החיים הקדוש אומר דבר פלאי ביותר. זה דבר ממש חזק מאוד, פלאי ביותר, תקשיבו טוב. אומר האור החיים הקדוש, למה אנחנו בכלל יש לנו את החוקים של הטומאה והטהרה? לפעמים באים אנשים אומרים, מה זה הדבר הזה של נידה?
של טהרה, של כשרויות. תן לי, זה בסדר, בארץ אני מכבד. אבל אם אני נוסע לחול, תן לי קצת, מה אני עכשיו, לפעמים אנשים אומרים, תן לי, אני מרשה לעצמי. למה מה, זה, בוא אני אראה לך את המסעדה, אתה לפעמים הולך למסעדות, 3 כוכבי משלן, 2 כוכבי משלן, יודע, מסעדות. אומר לך, תשמע, יותר נקי שם בית מרקחת, מה זה כשרות? תראה, וגם כל הדברים של הבד"ץ, נכון, זה תמיד הכי, כל הכשרות שלכם, הכל תמיד מגעיל כזה, לא טעים. אני רוצה משהו טוב. נכון? אז התשובה פשוטה. תשמע אחי, זה לא קשור לא להיגיינה ולא לטעם. למרות שאנחנו יודעים לאכול, ביהדות אנחנו יודעים לאכול דברים טובים. אז זה לא קשור לא להיגיינה ולא לטעם. למה זה קשור? ליסוד שלך, של האמונה, של התורה. מה כל היסוד של זה? זאת חוקת התורה. החוקה הזאת של הטומאה והטהרה היא רק מכוח האמונה של עם ישראל בקדוש ברוך הוא, שקיבלו את התורה. בזה שעם ישראל קיבל את התורה, הוא נעשה דבר, אומר האור החיים הקדוש, שהרוחנים השפלים תאבים להידבק בו. כלומר, היסוד הרוחני תאב להידבק בעם ישראל. אומר האור החיים, להיותם חטיבה עליונה של קדושה בחייהם. מה זה חטיבה? לא חטיבה של הצבא. חטיבה הכוונה זה, הקדוש ברוך הוא אומר, אתם עשיתם אותי חטיבה בארץ. מה זה חטיבה? מלשון חטוב, מלשון משהו מובחן. אתם סיירת מובחנת, מיוחדת של קדושה בעולם. וכשיש כזאת קדושה בעולם, אז כל החיצונים, מה זה חיצונים? זה כוחות של טומאה, שרוצים להידבק. רוצים להידבק במה? בקודש הזה, בדבר הטהור הזה. לכן עם ישראל, כתוב על עם ישראל, כשהם עולים, הם עולים עד הכוכבים. כשהם משפלים עד האפר. לפעמים אתה רואה תופעות נוראיות, שבעם ישראל פתאום אתה אומר, בוא נה, מה זה יהודי הדבר הזה? אתה רואה איזה מצעד טומאה כזה או משהו כזה, כן, אתה אומר, בוא נה, מה זה אומרים אנשים שזה, כאילו, זה הולך להם. מה זה הולך? איך זה יכול להיות? עם ישראל. התשובה, אתה יודע למה? כי החיצונים רואים את הקודש, רוצים להיאחז. כל הקליפות רוצות לבוא, להיאחז בקודש. כי אנחנו עם קדושו. כן? אז אומר האור החיים הקדוש, משל, 2 כלים שהיו אצל בעל הבית. היה 2 סירים. 2 סירים נמצאים באיזה בית אחד. אחד מלא דבש, אחד מלא זבל. כן? אז הוא מוציא את הכלים האלה, שמאחד מלא דבש, אחד מלא כל מיני טיטה, את הדברים בבית, כן? לקחת טיטה את הבית אחרי סעודה, פירורים, דברים, עניינים, סכינים חד פעמיות, אתה יודע, שאתה מטטה אחרי סעודה, שם את זה, יש לו פה עכשיו 2 סירים. והניח את זה מחוץ לדלת. למי יבוא הזבובים? לאיפה יבואו הזבובים? כן? אז הוא אומר, איפה כל הזבובים והרמסים למה מתקבצים? לאיפה שיש דבש. למה? כי זה מתוק, כי זה מובחר, בדיוק. וזה שמלא זבל, אומר האור החיים הקדוש, זה בסדר, יש שם קצת זבובים, אבל לא אותו דבר. נכון? למה? בגלל שיש פה קודש, לכן אומר האור החיים, גם אדם מישראל שמת, לכן יש טומאה וטהרה ומוות וחיים, דברים מיוחדים לנשמה של יהודים מישראל. לא בגלל שהוא יותר טוב, כביכול, אלא בגלל שיש בחירה אלוקית ויש אמונה אלוקית. וכל מה שמסובב את הכל, זה האמונה בקדוש ברוך הוא, אמונה בתורה. זאת חוקת התורה, אשר ציווה השם לאמור. כלומר, זה התורה שציווה השם לאמור. בן אדם צריך לדעת שזה גם העניין. שאדם קובע בלב שלו את הנקודה הזאת, כל הזמן הוא אומר, זה חוקת התורה. זה חוקת התורה. בלי טעם, אני לא מבין את זה. היום זה ניסיון מאוד גדול. כי הדור היום מחנך אותנו, מה שאני לא מבין, אני לא מקיים. כל מיני מצוות, שאומרים לך,
תעשה ככה, תעשה אחרת, תעשה את זה, אני לא מבין את זה, אני לא מבין. למה צריך להתפעל כל כך הרבה זמן? למה צריך לעשות תפילה במניין? למה צריך לשמור כל כך הרבה על קדושה ועל הרחקה של דברים, של טומאה וטהרה? למה צריך לשמור על עצמי לפני החתונה? כן, היום זה דיבור חזק, אנשים אומרים, תשמע, מה, תעזוב אותי, נו באמת, זה לא מתאים. תן לי לחיות, תן לי ליהנות. זה הסיירת שהקדוש ברוך הוא. בדיוק, זה הסיירת. זה הסיירת שהקדוש ברוך הוא. אתה הסיירת שהקדוש ברוך הוא. את הסיירת שהקדוש ברוך הוא, איך את מסוגלת? לטמא את הכלי הזה שהקדוש ברוך הוא נתן לך. איך אתה מסוגל? זה הקדוש ברוך הוא, מה זה שלנו? הקדוש ברוך הוא הפקיד לנו פיקדון. ואתה שואל, למה זה? יש הרבה תשובות. יש הרבה תשובות. אפשר לענות תשובות, באמת הרבה תשובות. אבל בסוף זה חוקת התורה. זאת חוקת התורה. מה שאומר רש"י, לפי שהשטן ואומות העולם מונין את ישראל. הם עושים להם הונאה. תשמע, לשביל מה זה? מה זה המצוות האלה? מה זה המצווה המיוחדת הזאת? מה זה להזיד איתי, זה לעשות ככה עם... חס וחלילה, כן, אבל זה... תשמע, זה... יבוא איזה אחד, אני יודע מה, אותו... הנרקיסיסט הזה, איך קוראים לו? זה יבוא, יגיד, זה מצוות הזה, כל הזה שלכם. נכון? אז תגיד לו, חביבי, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואי אתה רשאי לערער אחריי. אין לך רשות לערער אחריה. כן, לכן זה מה שרש"י אומר. בשעה שאדם בא לעשות מצווה, כך אומר רבי מאיר פרמישלן, אחד מגדולי החסידות, אומר, כשאתה, זה רש"י אתה מדבר אליך, אומר לך, מה המצווה הזאת? למה אתה עושה את זה? בשביל מה לך לקיים מצווה? אחד קיבל עצמו התחזקות בענייני צניעות. אומר, נגיד אחד אומר, אני שומר נגיעה, מהיום אני שומר נגיעה, נכון? קורה. אחד אומר, תשמע, לא, בא אליו איזה מישהו מכיר לו, אומר, לא, הוא שומר נגיעה. מיד מה בא אליו? היצר הרע. אבל מה המצווה הזאת? תראה, כולך מסביבך. זה יעזור לך. מה זה יעזור לך? שביל מה זה? יותר מזה, מה שתעשה עכשיו זה בכלל לא מצווה. למה? הוא אומר לו, תשמע, הלבנת פנים, אתה מבזה אותה. שביל מה לך לשמור את זה? הוא אומר, בדיוק, אירועי עבירה. אז אומר, זה מה שהיצר אומר. היצר אומר, ואחר כך הוא גם אומר לך, מה טעם יש בה? בדיוק מה שרש"י אומר, מה הטעם של זה? בשביל מה לעשות את זה? מה זה נותן? כן? אז הוא אומר, תדע לך, גזירה היא מלפניי, הקדוש ברוך הוא ציווה, המלך ציווה. ברגע שהמלך ציווה, אין לך רשות לערער אחריה. זהו, נגמר האירוע הזה. זה הכל, כן? ולכן, ביסוד, אומר, כתוב בחז"ל, במדרש רבה כתוב, ששלמה המלך אמר, אמרתי החכמה והיא רחוקה ממני. מה זה אמרתי החכמה והיא רחוקה ממני? זו מצוות פרה אדומה. חקרתי, שאלתי, פשפשתי, בכל המצוות, במצווה הזאת לא מצאתי שום טעם. לכן הוא אומר, אמרתי החכמה והיא רחוקה ממני. מה זה המצווה הזאת? זה מצוות פרה אדומה. כלומר, הדבר הזה, זה מה שמביא לך את מעלת האמונה. ככה אפשר גם להסביר את המדרש הזה, נכון? אמרתי החכמה והיא רחוקה ממני. איך החכמה? על ידי זה שהיא רחוקה ממני. איך אני אהיה חכם? איך אני אהיה קדוש יותר? על ידי זה שאני אבין שהקדוש ברוך הוא רחוק ממני. זאת אומרת, יש הרבה הסברים, ויש הרבה דברים לומר, אנחנו יכולים להסביר המון דברים טובים, למה לקיים תורה, למה לקיים מצוות, בוא תראה איזה דברים טובים זה עושה לך, כמה התורה נותנת לך טוב, כמה, תלך תלמד בישיבה, לך תתחזק, איך תקיים מצוות, תעשה תפילין, תעשה ציצית, תקבל על עצמך חיזוקים בשבת, בכשרות, בטהרה, אתה רואה שזה גם עושה לך יותר טוב, כל בן אדם רואה, זה גורם לו להיות יותר עדין, יותר מלא בטוב, מלא באמונה, מלא בטהרה, יש המון הסברים. אבל בסוף אמרתי החכמה והיא רחוקה ממני, תדע לך, הכל פה רחוק מאוד, מאוד. כי זה היסוד הגדול של היהודי. היסוד הגדול של היהודי בסוף זה אמונה. אמונה בהשם, שהכל ממנו,
ואי אפשר להבין שום דבר, בלי להבין את היסוד הזה, שהכל מאת השם. זאת חוקת התורה. זאת חוקת התורה. יש דברים שהם רחוקים מאיתנו, שהם מושגחים ומונהגים, ואנחנו לא מבינים אותם. עכשיו זה נכון קודם כל באדם הפרטי. קודם כל באדם הפרטי, במצוות האמונה שלו, במה שהוא מאמין, בדברים שבהם הוא עוסק, באמונה שנוגעת לו בחיים. כן, יש נפש החיים, רב חיים מוולוז'ין, היה ראש ישיבת וולוז'ין. כן, היה אדם גדול, כתב ספר גדול מאוד, חזק מאוד בענייני אמונה, קוראים לו נפש החיים. זה דברים גם שנמצאים בסודות התורה, הביא הרבה זוהר הקדוש, הרבה דברים מאוד מאוד חזקים. אז יש לו שם, בתוך הנפש החיים יש קטע, שהוא אומר סגולה. הוא אומר סגולה. אם הייתי זוכר את זה מראש, הייתי מביא את זה איתי, אבל אולי נכניס את זה אחר כך, נשלח לכם את זה בקבוצה. הוא אומר ככה, תקשיבו טוב, הוא אומר, הוא באמת, הוא עניין גדול, סגולה נפלאה, שיגיד אדם בלבבו תמיד לאמור. אני מצטט מהזיכרון, לא זוכר בדיוק, אבל הוא אומר, מה העניין גדול וסגולה נפלאה? תקשיבו טוב, מה זה עניין גדול וסגולה נפלאה? אגב, זה שם קשור לעניין מצוות פרה אדומה, אם אני לא טועה, שם זה קשור. הוא אומר שיגיד האדם בלבבו לאמור, הלא השם הוא האלוקים האמיתי ואין עוד מלבדו, והוא סיבת כל הסיבות ועילת כל העילות. כלומר, כל הזמן לחזור על היסוד הזה, שהקדוש ברוך הוא השם הוא האלוקים האמיתי ואין עוד מלבדו, וזה כל הזמן יחזק את זה בלב שלו, יקבע את הדבר הזה של האמונה אצלו בלב, כל הזמן לקבוע את זה. אז מספרים על הדבר הזה, יש הרבה סיפורים על זה מגדולי ישראל וגם מאנשים שכשהם אמרו את זה ואמרו את זה ואמרו את זה, ניצלו מכל מיני פגעים רעים. אני גם במלחמה כתבתי את זה בפנקס שלי, שבאמת הוא עניין גדול וסגולה נפלאה, שיחזק אדם בלבבו לא מארגז, השם הוא האלוקים האמיתי, אין עוד מלבדו, ויקבע את זה בלבבו. מה הנקודה בדבר הזה? זה הדבר הזה של חוקת התורה, של האמונה, של אמרתי החכמה והיא רחוקה ממני, של פרה, אני לא מבין את זה, אבל אני יודע שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל הוא מאיתו יתברך. לפעמים זה יכול לבלבל את האדם, כי בן אדם אומר, תשמע, אז מה אין ערך להשתדלות של המעשים שלי? לא. יש, אנחנו אומרים, מקסימום השתדלות, אבל באמת, כי יש כאלה אומרים, טוב, השתדלות, זה, יש בזה כל מיני מחלוקות, חסידות, אנחנו אומרים, מקסימום השתדלות, כמה שאתה יכול תשתדל. אנחנו לא הולכים לצבא, והולכים ועובדים כמו שצריך, אם צריך, בן אדם יש לו עכשיו, הנה, רק אנחנו מדברים על הצבא, שהקדוש ברוך הוא ישלח להם בעזרת השם בהצלחה, אולי לכו תדעו מה שקורה פה עכשיו, כי תכננתי לדבר על זה עוד מעט, אבל אנחנו מקסימום השתדלות, ומקסימום ביטחון. לדעת, כי כשאדם לפעמים הוא עוסק בהשתדלות, אז הוא יכול להתמלא בגאווה, אני הכל, ואין בלתי. אני השגתי כסף, אני השגתי נכסים, אני השגתי דברים, יש לי את הכל. נכון, אם יש לי את הכל, אז מה אני צריך פה? כאילו, כביכול הקדוש ברוך הוא מיותר. כביכול הקדוש ברוך הוא מיותר. בסדר. תודה, לא צריך אותך כבר. כן? כוחי ועוצם ידי. כוחי ועוצם ידי זה בסדר. תכף נדבר על זה. מה הכוונה כוחי ועוצם ידי? זה עוד מעט נדבר על זה. זה קשור לפרשת עקב, אבל אנחנו נדבר על זה עוד שנייה. אבל יש איזו בדיחה שמספרים על איזה אחד שנפל מבניין גבוה, עבד באיזה עבודה, נפל מאיזה קומת 90. והוא בדרך, יש לו כמה שניות עד שהוא נופל, הוא מת, הוא אומר אני מת. אלוקים, אם אתה מציל אותי, אני מקבל על עצמי שבת, כשרות, טהרה וזה, פתאום מישהו מוציא מהחלון איזה מזרון, טק, תופס, אתה אומר, לא, הכל טוב, לא צריך, הסתדרתי. כן, ואתה אומר, תשמע, הסתדרתי, הכל בסדר אצלי. הנה, כשלא חסר לך כלום, אתה לא רואה, אתה לא צריך את הקדוש ברוך הוא איתך, נכון? איפה אומרים תמיד שאנשים מתפללים וזה, בבתי חולים, במקום של קושי, נכון? פתאום בן אדם נזכר באלוקים. אבל באמת הוא עניין גדול, סגולה נפלאה, לא רק במקומות האלה, בכל מקום תמיד לדעת שהקדוש ברוך הוא איתנו בכל רגע נתון. זאת אומרת שבלי העזרה האלוקית, שום דבר לא מגיע. שום דבר, זאת אומרת, יש
צד כזה שאדם צריך כל הזמן לחזק את האמונה, לכן אנחנו מתפללים הרבה, עוסקים בתורה יומם ולילה. מה קורה יומם ולילה? ביום ובלילה לעסוק בדברי תורה. זה המצווה. שנאמר, והגית בו, לא 1000 לילה, יומם ולילה. והגית בו יומם ולילה. אז ללמוד תורה, ודאי, האדם לומד תורה, הוא מקבל מזה ענווה, הוא מקבל מזה את ההבנה, איפה הוא ביחס לקדוש ברוך הוא. עכשיו, ככל שזה נכון גם באדם הפרטי, ופה אמרתי, זה מאוד קשור גם באקטואליה, זה נכון גם ביחס לעם ישראל. כי כשאנחנו נמצאים רגע מתוך תפיסה שהכל תלוי בנו, אז אתה נמצא בלחץ. אתה אומר, למה הקדוש ברוך הוא עושה לנו ככה? חשבנו שטראמפ הוא החבר שלנו, הוא איתנו, מה? עשינו את הכל. הודינו לשם, אמרנו מזמור לתודה. אבל הכל היה סגור, הכל היה תפור, נכון? פתאום הטרמפולינה הזה, נכון? קופץ ככה, יום אחד הוא אומר לך, ביבי, good guy, good, זהו, big friend, הוא החבר הכי טוב שלי, וזה פתאום. בואו זה אומר, זה, הוא מקלל אותו, צועק עליו, הוא אומר, אנחנו ככה. הקדוש ברוך הוא אומר לך, תשמע, פלגי לב מלך ביד השם. אתה לא מבין בכלל פה בתוכניות שלי. גבו מחשבותיי מחשבתי ממחשבותיכם. גבו מחשבותיי ממחשבותיכם. נכון? כשאדם חי מתוך תודעה של אמונה, אז גם אם הוא, נכון, יש דברים שהם מורכבים, זה לא פשוט. אבל כשאדם חי מתוך תודעה של אמונה, אז החיים שלו נראים אחרת. אתם יודעים למה? כי הוא לא חי בהווה, אלא ההווה שלו חי מהעבר ומהעתיד. נכון? מהעבר ומהעתיד. מה זה מהעבר? כי מראש צורים הראינו מגבעות אשורנו, זה הפרשה הבאה. נכון, אבל הוא מסתכל, הוא אומר, אני הולך, אני מסתכל, אני לא לבד פה בעולם. יש לי את ההורים שלי, ואחרי שיש לי את ההורים שלי, יש לי את הסבא וסבתא, ואחרי שיש לי את הסבא וסבתא, שאני כל הזמן חי לאורם, יש לי את הצדיקים. ואז שאני מסתכל על הצדיקים, אני יודע שהצדיקים האלה הם תלמידים של צדיקים. והצדיקים שלהם הם תלמידים של צדיקים. וכל הדורות מסתכלים עליי, אני ממשיך את אברהם אבינו, אני ממשיך את מעמד הר סיני, אני ממשיך. אני חי את כל הדורות, זה אצלי פה מקופל בתוך הלב. זה העבר. והעתיד, אני לא חי פה בתוך עלי נידף. אלא אני חי את הנצח. אני חי נצח. מה, מעניין אותי מאוד שיהיה לי טוב עכשיו. אבל אני לא חי עכשיו. מי חי עכשיו? מי שאין לו נצח. ולכן הכל צריך להיות עכשיו. חטופים עכשיו, שלום עכשיו. משיח עכשיו. אז משיח, אדם צריך כל הזמן, בכל יום שיבוא, חכה לו. מה הכוונה חכה לו? אני כל הזמן נמצא במצב של צופה. מה זה צופה? צופה זה אחד שכל הזמן מסתכל, יודע, בדיוק, לא, הכוונה לא להיות שענן. לא להיות שענן. להיות בן אדם אכפתי, אבל לא להיות פסימי. פסימיות. זה הפך האמונה. אתה לא חי חוקה. מישהו פסימי לא חי חוקה, הוא לא אדם מאמין. הוא לא חי מתוך תודעה שיש פה חוק אלוקי, הקדוש ברוך הוא מסדר את העולם. ולכן אנחנו חיים נצח. עכשיו זה אדם בלי אמונה, מאוד קשה לחיות את זה, באמת אני מרחם לפעמים על אנשים בלי אמונה. למרות שקשה מאוד למצוא יהודי שאין לו איזה נקודת אמונה חבויה עמוק עמוק לתוך הלב. אבל לפעמים זה כל כך נסתר, עד כדי שהוא לא רואה את זה בחיים שלו. כן, אני לא אשכח, פעם נסעתי עם איזה חבר טוב, לא, באמת שנים לא דיברתי איתו, אבל הוא היה בגדוד מילואים שלי לפני שנים, הוא עזב במלחמה, הוא כבר לא היה איתנו, אבל נסעתי איתו, היינו באיזה אימון בבקעה, וחזר, הוא היה צריך בדרך, ונסע איתי בדרך חזור, ואנחנו נוסעים בכביש שם, התענכים, ועוברים ליד אפולה שם, וואדי ערה וזה, והוא מסתכל ואומר לי, רבנו, אז היה בחירות 2015, הוא היה פעיל בתנועה שקראו לה V15, זה הגלגול הראשון של הקפלניסטים שהתחילו, היום זה תנועת דרכנו הפכה להיות, היום חלק מזה נהיו הרבעון הרביעי, לא משנה עכשיו פוליטיקה, אבל זה היה אז V15, כן, עוד איזה תנועה שהשקיעו בהמון כספים מחוץ לארץ, והוא היה פעיל שם, דיברנו על זה, כן, אז זה היה לפני 11 שנה, אז הוא אומר לי, תגיד, מה נעשה עם כל אלה? אנחנו נוסעים, אני זוכר, אנחנו נוסעים, אתה נוסע, אתה רואה בכביש,
מלא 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 אורות ומלא אורות ירוקים. מה זה כל האורות הירוקים? מסגדים. אתה רואה מסגדים, מלא מסגדים. עכשיו תשמע, לפעמים אתה נוסע באזור, בכביש 6, נוסע בכביש 6 מעירון דרומה, אתה רואה מלא מלא מלא, אתה רואה את כל טול כרם, אתה רואה כמויות של מסגדים, לפעמים אתה עומד, אתה אומר, בוא'נה, מה יהיה עם זה? מה יהיה עם זה? מה? אומר לי, רבנו, אתה בן אדם רציונלי, מה תעשו עם כל 1.5 מיליון ערבים שחיים פה? מה תעשו איתם? אמרתי לו, ניסיתי לענות לו כל מיני תשובות, בסוף אמרתי לו, אתה יודע מה? אני לא יודע. אני רק יודע דבר אחד, זה הארץ שלי, אני חי פה, אני אעשה את הכל כדי לחיות פה, ושמי שלא טוב לו, מה שאומרים, יום טוב לו, לך מפה. הוא אומר לי, אתה יודע מה הבעיה אצלכם? אתה כל הזמן אומר, לא יודע מה יהיה, אני מאמין במשיח. מתי יבוא המשיח? מתישהו. הוא אומר, אני חי פה עכשיו, ואני, כמה שנים יש לי לראות את העכשיו הזה? כמה? 70 שנה בטוב? נניח, אז הוא היה בין, לא יודע מה, 30. נניח שהכי הרבה 70 שנה. נניח שהמדע מתקדם ותוחלת החיים עולה והכל, יש לי 70 שנה. מה זה 70 שנה? אני רוצה לראות את זה, אני רוצה שלבן שלי יהיה פה טוב. אני רוצה שלילדים שלי יהיה טוב. זה נקרא בתודעה של היסטוריה, זה נקרא עכשיו. אני רוצה שלום עכשיו. אם לא עכשיו ומתי? הנה אפילו כתוב בפרקי אבות, נכון? אם לא עכשיו ומתי? תן לי את זה עכשיו. תן לי פתרונות. מכירים את המילת כסף הזאת? פתרונות. אני רוצה פתרונות, אני רוצה פתרון עכשיו להכל. אין פתרון עכשיו להכל. אין דרך קצרה. יש דרך ארוכה. הנצח זה לחיות בעולם שכולו ארוך. נכון מה זה עולם שכולו ארוך? זה להיות חיים ארוכים, חיים ארוכים. בדיוק. תכף נדבר על הסכנה שיש בזה. כי לפעמים זה גם מביא אותנו לרפיון, טוב, עם הנצח, יאללה, הכל טוב, הכל סבבה, בוא נוותר, בוא נהיה גם אנשים כאלה רכרוכים. לא, אמרנו, אנחנו בפול מקסימום השתדלות, מקסימום אמונה. אנחנו לא מפחדים אבל מבעיות בלי פתרון נראה לעין. למה? כי אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא יש לו כל כך הרבה פתרונות, כביכול פתרונות. כלומר, כל כך הרבה דברים שהם לקוחים מעולמות של מה? של אמונה. עם ישראל זה לא עם ריאלי. נכון? טראמפ הוא אדם, רואים את זה אצלו עכשיו מאוד, הוא אדם מאוד ריאלי. הכל אצלו בריאליה. ואצלנו לפעמים גם נדבקים בזה, מנסים להסביר מפה ומשם, וזה. אנחנו גם רואים הרבה ניסים ברוך השם. הרבה ניסים אנחנו רואים בתוך כל הבלגן ובתוך כל העניינים האלה. אבל בסוף, כל הנקודה היא להיות אנשים של נצח. להיות אנשים של תודעה, אני קורא לזה תודעת נצח. מה זה תודעת נצח? תודעת נצח זה אדם שחי בחיים ארוכים, בחיים של חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, איך הרשות לערער אחריי. אני גוזר גזרות. התורה שלי היא למעלה מההבנה שלכם. המהלכים שאני פועל בעולם הם למעלה מההבנה שלכם. אתם לא יכולים להבין את זה. מי יכול להבין את זה? רק איש האמונה. איש האמונה הוא אדם שחי את האמונה בצורה כזאת, שהקדוש ברוך הוא כביכול מגלה לו מעומק הלב את הפתרון. כי מה הפתרון? הפתרון הוא לחיות מתוך תודעה של אמונה. לכן, מה שכתוב בספרי החסידות, כתוב הרבה אצל רבי נחמן, שאדם שחי אמונה, זה אדם בלי דאגות. אבל איך יכול להיות שאתה אדם בלי דאגות? תראה כמה דברים רעים יש. יש לך טילים מאיראן, יש לך חרדות, יש לך דברים, וואו. אתה יודע למה אני רגוע? שלך על השם יאהבך והוא יכלכלך. זה נראה לפעמים כל כך מנותק. כל כך מנותק, מה, איך אתה יכול לחיות בלי דאגות? לא, אני מעלים עין. אני לא מעלים עין מהבעיות. אני חי פשוט מתוך תודעה שיש השגחה. שהקדוש ברוך הוא פה, הוא משגיח עלינו. זה הכוונה. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי. אין לך רשות לערער אחריי. זאת חוקת התורה. לכן הוא אומר, גזרה היא מלפניי. אין לך רשות לערער אחריה. כן? אין לך רשות לערער אחריה. זה מה שאומר השפת אמת. שפת אמת שואל, הרי מה הכוונה? אין לך רשות לערער. מה זה אין לך רשות? ודאי יש טעם לכל מצווה. הרי מה רש"י אומר? רש"י אומר, מה המצווה הזאת, לפי שמונים אומות העולם? מה המצווה הזאת? ומה טעם יש בה? אומר השפת אמת, בטח שיש בה טעם. שפת אמת זה האדמו"ר מגור.
אלה שמסתובבים לנו פה בדימונה, הצדיקים האלה, אז האדמו"ר שלפני הרבה שנים, זה האדמו"ר מגור. אז השפת האמת הוא כותב, כן? אלא הכוונה, איך אתה יכול להבין טעם? איך אתה יכול, אתה בטח שאתה יכול להבין טעם, יש טעם, בוודאי שיש טעם, כן? אלא המבוא שלך בכלל, להבין את הטעם, זה לקבל את המצווה ככה כמו שהיא. מכוח האמונה, מכוח האמונה, אחרי שאתה, יש לך אמונה, בוודאי שיש לך טעם. מה הטעם? אני אומר, הדבר הזה בעצמו הוא טעם גדול. כי אדם שיש לו אמונה, ויש לו את האמונה החזקה הזאת בריבונו של עולם, אז אין לו קושיות בכלל בחיים. אין לו שום קושיה. הכל מסודר. אז זה לא שאין קושיות אמיתיות, בטח שיש קושיות. יש קושי מאוד גדול בעולם. יש קשיים. יש דברים קשים. יש דברים שלא מבינים אותם. אבל ברגע שבן אדם מחזיר לעצמו את הדבר הזה, אז זה מסדר את התודעה, זה מסדר את ההבנה. מה אני חי? למה אני חי? סיפר לי פעם אבא שקול, יקר מאוד, בלי להזכיר שמות, אבל יהודי שאני מאוד מחובר אליו. אז הוא אמר לי, אתה יודע, כבוד הרב, שהוא לא טוב, הוא לא קורא לי כבוד הרב, הוא קורא לי חברים טובים. אז הוא אומר לי, אתה יודע, כשאני מגיע למשפחות שקולות, אתה יכול לראות השם ירחם. כי כשאתה בעצמך כזה, אז אתה מגיע להרבה משפחות שקולות. אתה שומע רמי? אז הוא אומר, כשאתה מגיע למשפחה שקולה, אתה יכול לראות מי יש לו אמונה, ומי לצערנו ההפך. כי כשאדם אין לו אמונה, אז כל העולם חרב עליו. עכשיו, לא מאשים חס וחלילה, זה... עצם זה, אדרבה, זה דבר שהוא לימוד זכות מטורף. איך אנשים מסוגלים לשלוח את הילד מתוך אמונה גדולה, בנצח ישראל, בעם ישראל, במדינת ישראל, הם אומרים, אני מוסר את הנפש שלי ושל הילדים שלי בלי אמונה. זה דבר שהוא פלא פלאים, זה להגיד לריבונו של עולם, מה זה הדבר הזה, מה זה העם המופלא הזה שנתת לנו? אבל לפעמים אתה בא לאנשים, ואין להם אמונה. אז זה קשה מאוד, למה? כי מבחינתו איבד הכל. באמת, כל בן אדם שאיבד את הבן שלו איבד הכל. אבל בן אדם שיש לו אמונה, הוא מבין. יש פה התחלה, אמצע, סוף. אמרנו, היסוד הוא כשאתה חי עם האמונה, שאתה מסתכל על העבר, מסתכל על העתיד, וחי את ההווה מתוך זה. זה הכל. כן, אתה מסתכל על העבר, מסתכל על העתיד, חי את ההווה. זה הכוונה של חוקה חקקתי, גזירה גזרתי, אין לך רשות לערער אחריי. זה הכוונה של הדבר הזה. ולכן, אני מזכיר מאיפה יצאנו. יצאנו מהטומאה והטהרה. מהדברים האלה שהם סגולה לעם ישראל. זה סגולה, זה מיוחד, זה נדבק, הדבר הזה נדבק בעם ישראל. למה? כי בעצם הטומאה והטהרה הם באים רק על עם ישראל, מכיוון שרק בעם ישראל יש את הסגולה הזאת המיוחדת, שבכלל יש את האפשרות שידבק בנו את הטומאה. ואחרי הדבר הזה, אנחנו מבינים שהכל זה בעצם כוח אדיר של אמונה שבא לאדם. אז אתם יודעים מה הדבר הכי חשוב? הדבר הכי חשוב הוא לזכור כל היום שהשם איתנו. באמת הוא עניין גדול וסגולה נפלאה, אני מזכיר את זה. שיגיד אדם בלבבו לאמור, על השם הוא האלוקים האמיתי, אין עוד מלבדו. אני אשלח לכם את זה, זה חשוב מאוד. כל הזמן לזכור את הדבר הזה. השם הוא האלוקים האמיתי, אין עוד מלבדו. כשאדם מחדיר את זה לעצמו, זה מנצח הכל. זה מנצח הכל. דרך אגב, זה גם יכול להציל אותו מכל מיני מרעין בישין. השם הוא האלוקים האמיתי, אין עוד מלבדו. איך אני מסוגל לחטוא בכלל? נכון, הרי איפה בא היצר? איפה בא היצר הרע? במקום שאדם לא מניח את האמונה שלו. כן, כי אני אומר לעצמי, יאללה, יותר כיף ככה, יותר כיף. בוא נשכח רגע את השם. יש קטע חזק מאוד, וזה נסיים. יש קטע חזק מאוד אחד היה תלמיד לרב קוק, היה רב קוק, היה לו תלמיד, קראו לו הרב חרל"פ. הרב יעקב משה חרל"פ, היה צדיק גדול מאוד. והרב חרל"פ כותב שעיקר החטא זה עצם הנכונות להיות רחוק מהשם יתברך. עצם, הוא אומר, עזוב, כי יש מלא חטאים, יש כל חטא ועניינו, כל דבר ועניינו, כל זה.
יש לנו תרי"ג מצוות, ויש גם דברים שהחכמינו מפרטים כל דבר ועניינו, כל דבר, אבל אומר, העיקר החטא זה עצם ההתרצות, כלומר עצם ההסכמה בלב להיות רחוק מהשם. איך אתה מסוגל להיות רחוק מהשם? איך אתה יכול להיות רחוק מהשם? איך יכולתי להיות רחוק מהשם? יכולתי בכלל לחשוב, לבטל מצווה, לעבור עבירה חס וחלילה. מה, להיות רחוק מהשם יתברך, איך אתה מסוגל? אז הוא אומר, לכן הוא כותב את זה לבן שלו, הבן שלו היה אז בארצות הברית. אז הוא כותב לו, אז מה עיקר התשובה? עיקר התשובה זה לא להגיד, אוי אוי אוי, מה עשיתי הדבר הזה והזה, טוב, בוא נראה מה כתוב בספרים, נביא כפרה על זה. לא. עיקר התשובה זה להתקרב להשם. כלומר, לחזק את האמונה, להגיד, נפלתי בזה שאני רחוק מהשם. עכשיו אני אחזק את עצמי, שאני יותר קרוב להשם, בעזרת השם, שכולנו נהיה קרובים להשם יתברך. חזק וברוך שבוע הבא, פה ביום רביעי, בשעה 10:15, כל עם ישראל יבוא בעזרת השם. כל טוב.